צמא פירושו ציוד מכני הנדסי. בשפת היומיום קוראים לכלים טרקטורים, סקרייפרים, בגרים, מדחסים, מנופים וכל ציוד המסוגל לחפור בקרקע. תחת ההפגזות וחשופים ללא צריח, מבצעים חיילי מילואים אלה הגבעת סוללות, תעלות נגד טנקים ותעלות להגנת רכב. כשישנה הפגזה, הבעיה של המפעיל היא לתפוס מחסה, כי כל הטרקטור הזה הוא כלי מגושם, נראה ופגיע. אז יש לו תרגולת, מרביץ מחפורת לעצמו מקף קדימה, בולם את הטרקטור, דומם, ונכנס מתחת לכלי ויושב בשקט. ומתי הוא חוזר חזרה לכלי? עכשיו לכלי הבעיה שלנו אין קשר, והכל זה נעשה לידי פקודות בידיים או שליחים רצים, וברגע שנפסק את האש, א' תחושה שלו, הוא עולה למעלה מיד, מניע, ממשיך את העבודה. מפעילי הציוד הכבד הזה, אנשים שסיבה זרקה בשערם או קסקט מסתיר את קרחתם. אבות לדור חדש של לוחמים, וכשהם נפגשים בשדה עם בניהם, אלה על הטרקטור ואלה על הטנק, אומרים הם אחד לשני, שמור על עצמך. אני בן 43. כשישנה הפגזה עליך, מה אתה עושה? כשישנה הפגזה עליי, אני באותו רגע, אני מעמיד את הכלי צמוד לסוללה, ובאותו רגע שפוסקת קצת, אני נכנס מתחת לטרקטור, באותו רגע שזה פוסק, אז אני שוב פעם מתחיל לעבוד, עד ששוב פעם חוזרת הפגזה. אתה לא מפחד? אי אפשר להגיד שאני לא מפחד, אבל עומדים נגד זה. מה דוחף אותך לעלות חזרה על הכלי הכבד? מישהו מוכרח לבצע את זה, ואם זה לא אני, זה יהיה אחר, ככה שחייבים לעמוד בזה.